ילדים יקרים, לפני שאתם יוצאים לחופש, אני נותן לכם לעשות שיעורי בית. לא, כי אין לנו בהכל שיעורים, המורה. זה לא עובר. מה עושים עכשיו? גומרים את השיעורים? בוא נאחר בתנועת. וואלה, הרב שם! הרב תמיד שם! יאללה, בואו נלך! הרב סולטו, תראו איזה גנגו של מתבייש. תגיד, הרב צדיקים, אנחנו צריכים להגיד לנו כמה הגשם טוב ואם אפשר שזה יהיה ארוך. יפה, בדיוק סיימתי ללמוד על זה. בואו, אני אספר לכם. סתם בלב כפרה. אנחנו נתרום לצדקה. תתרמו צדיקים, תתרמו, זה טוב. זה מציל חיים. אנחנו עוזב את החטא, קבלה לעתיד. צדיקים, הבנתם משהו? יש לך משהו יותר טוב אולי? אני הבנתי. אם אתם לא הבנתם, אני צריך לתת משהו אולטימטיבי. בואי אני אספר לכם סיפור. לא! אלה העולים לרגל שלנו, עולים במיוחד בשבילנו לירושלים. איפה הגמל שלי כשצריך אותו? איפה הפיל? איפה הלמה שלי? למה סתם? שמישהו ייתן לנו מים, יהודים טובים, עשה לנו מים, מישהו. יהודים, תשלח לנו ישועה. מים, מישהו. ריבונו של עולם, תן להם מים! אין להם מים! נגמר להם הג'ריקנים! אין להם! ריבונו של עולם! אתם רוצים מים? כן! תביאו מים! לא תקבלו! אדוני הנכבד, אני יודע שיש לך מים. עם ישראל עכשיו עולה מהרגל, ואין לו מים לשתות. אתה יכול להביא לנו את המעיינות שיש לך? אני מבטיח לי, עד יום חמישי הבא, ביום חמישי הבא, אני מחזיר לך את כל המים. ואם לא, אני מביא לך 12 כיכרות זהב. סגרנו, אבל אתה עוד תראה כמה אני ארוויח. אני לא לוחץ לך יד פשוטה. מה עם הכסף זה בחרב? מה אתה רואה? עכשיו צהריים, לא? הוא רוצה כסף עכשיו, אין צהריים. הוא רוצה כסף ערב, לא צהריים. אני עוד אחזור! ריבונו של עולם, תן לנו גשם. אנחנו חייבים למלות את המעיינות של השר הרע, אחרת הוא יעניש אותנו. אוקיי. כל עודפי המים שייכים לשר. מה פתאום? השמש עדיין לא שקעה. מה יש לך קוקו כמו שלי? השמש כבר שקעה. השם, תעשה שיהיה שמש. השם לא יעזור לך. יש! תודה רבה! השם, הנה השמש! טוב, אני נכנע, המים שלכם, אלוהים גדול. תודה, הסתדרתם? כן, בדיוק. תודה רב, יאללה, אנחנו נמשיך.